רבותיי ורבותיי. טוב רבותיי, אנחנו נמצאים לפני י' שבט וכולם עסוקים במיימר של בוסי לגני. ברור. אז ככה, אני רוצה לומר ככה כמה נקודות יסודיות. באתי לגני. שאולי כמה פספסו, אולי לא. מיימר בוסי לגני זה בעצם מאמר שבא להסביר את העניין של דירה בתחתונים. המיימר הזה אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה כל מהסיפור של הבריאה, זה הוא רוצה דירה בתחתונים. ואיך עושים דירה בתחתונים? על ידי, שימו לב למילת המפתח, על ידי התקפיה והתהפכה. וכבר פה אנשים יכולים להגיד, איבדתי את זה. מה זאת אומרת התקפיה והתהפכה? התקפיה והתהפכה. אנחנו יודעים שבחסידות מדברים על זה שהתקפיה זה לכפות, אפילו שיש לך יצר רע, אתה כופה, אתה עושה נגד היצר רע. התהפכה זה הפירוש הוא, הצלחת להפוך את היצר רע. עכשיו בדרך כלל מדברים על זה על צדיקים, תסתכלו בתניא, מי עושה התהפכה? צדיקים עושים התהפכה. האנשים רגילים עושים התקפיה. ולא שמים לב שבכל המאמרים שבאתי לגני, אנחנו מדברים על זה שהדרך לעשות דירה בתחתונים זה די התקפיה והתהפכה, ועוד מסבירים שהתהפכה הפירוש הוא לקחת, כמו עבודת המשכן, עבודת המשכן היה דירה בתחתונים, הדירה בתחתונים עשתה לידי התהפכה, איך התהפכה? לקחו את הקרש, ממה לקחו את הקרש? מהשקר, לקחו את השקר והפכו אותו לקרש, או הפירוש שלקחו עצי שיטים, מה זה שיטים? לקחו את השטות ועשו אותה עצי שיטים למשכן. במילים אחרות, עבודת המשכן, שזה העבודה של דירה בתחתונים, זה על ידי התהפכה. ואתה אומר, אתה שואל, מה זאת אומרת התהפכה? מה זאת אומרת התהפכה? אני שייך לעבודה של להפוך את הנפש הבאמית שלי. בתניא כתוב שצדיקים מצליחים להפוך את הנפש הבאמית באופן כזה שכבר זה לא יפריע, זה לא יזיק, זה לא מושך אותך, זה לא רק שהסרת את הבגדים מצויים, גם הצלחת להפוך, וכאן אתה מדבר לכל אחד, זה העבודה של כל אחד, לעשות דירה בתחתונים, לעשות משכן לקדוש ברוך הוא, לעשות משכן מקדש שכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. על מה מדובר? יש עוד עניין במאמר, זה עניין אחד. עוד עניין במאמר יש, שהרבי הריי"צ מדבר עליו, והרבי מבאר אותו במהלך השנים, שהעניין הזה של לעשות דירה בתחתונים, זה בעצם המלחמה של הקדוש ברוך הוא. במלחמה המלך מוכן לתת הכל בשביל לנצח. למה? כי הוא מרגיש שזה על כל הקופה. או הכל או לא כלום. יש לפעמים מלחמות כאלה שזה מלחמה שמעמידה אותך במבחן, את המלך. האם אתה קיים או לא קיים? וכשהמלך מרגיש שזה מלחמה על כל הקופה, הוא מוכן לתת הכל. מה זה לתת הכל? אוצרות שעצרו אבותיו ואבות אבותיו. מה הפירוש בזה? יש מושג שלמלך יש הרבה כסף. תקציבים למלחמה. זה עדיין לא אומר, זה שהוא מוציא הרבה תקציבים למלחמה, זה עדיין לא אומר שזה על כל הקופה. אבל יש דברים שהמלך לא מוציא אותם. זה אוצרות שעצרו אבותיו ואבות אבותיו. זה דברים שעליהם עומד המלוכה. אין לנו כך מושג במלך, אבל יש דברים כאלה שאצל מלכים, שאם אני מוותר על הכתר המלוכה, אני כאילו ויתרתי על המלכות. המלך לא אכפת לו לוותר על הכל, העיקר לנצח מלחמה, כי יש משהו שהוא יותר חשוב מהציור של מלך, זה המלך בעצמו, ולזה הוא מוכן לתת את הכל. מוסבר שזה מידת הנצח, כי מידת הנצח היא מושרשת, במילים אחרות יוצא ככה, שהמלך שהוא נותן את האוצרות הכי גדולים, ולמי הוא נותן אותם? לחיילים הפשוטים, לאלה שבפועל עושים את המלחמה, לא לרמטכ"לים, לא למטכ"ל, הוא נותן את זה לחיילים הפשוטים, לאלה שעושים את המלחמה. מה הוא נותן? הוא נותן להם את משהו שהוא מאוד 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 עצמי. אז מה הפירוש בזה? אז בעצם יש לנו שני דברים להבין, איך אנחנו עושים התהפכה, ושתיים, מה זה האוצר הזה שאנחנו מדברים עליו, שהקדוש ברוך הוא נותן את האוצר הזה? אז באמת, בהמשך המאמרים בבאתי לגני, מדברים על דרגות אלוקיות מאוד גבוהות, אור אין סוף, למעלה מעלה עד אין קץ,
ולמטה, תכלית דרגות אלוקיות מאוד גבוהות, ומסבירים שזה בעצם האוצר. אבל בואו נדבר את העניין באופן כללי. מה הפירוש בזה? אז רבותיי, הרעיון הוא כזה, דברים האלה מובאים הרבה בכלל גם במאמרים של פדה בשלום. במאמרים של פדה בשלום יש מושג, אנחנו יודעים שאנחנו נלחמים מול היצר הרע. יש להילחם מול היצר הרע באופן קשה. מתי אתה נלחם באופן קשה? כשהיצר הרע רוצה משהו אחד, אתה רוצה משהו שני, ואז אתם מתנגשים, זו מלחמה מאוד קשה. ויש מושג של פדה בשלום נפשי. מה זה פדה בשלום נפשי? שאני מצליח לעשות לאויב, להגיד לו, אנחנו בכלל לא אויבים. מתי יש מלחמה שאני מצליח לנצח אותה בשלום? שאני מצליח להגיד לאויב, תשמע, אנחנו בכלל לא אויבים. אין שום בעיה איתך. אז אתה מצליח לנצח את המלחמה בשלום. כי למה? קודם כל אתה לא מבזבז הרבה אנרגיה. דבר שני, אתה באמת ניצחת. כשאתה עשית מלחמה, התנגשת, פשוט הצלחת להכניע, אז איך אומרים, זה בסבב הזה. בסבב הבא אתה לא יודע, כי הוא מחכה לך. אתה יודע, אנחנו יודעים את זה בתור המלחמה, אז מכל האלה, שימח שמם, שאתה הצלחת להכניע עכשיו, אבל הוא מכין את עצמו לסבב הבא. אם אבל אני הצלחתי להביא את האויב שלי למצב שהוא יבין שאני בכלל לא אויב שלו, אז זה ניצחון מוחלט. קודם כל זה ניצחון בלי להשקיע אנרגיה, וזה גם, הוא לא מאיים עליי יותר. ככה זה גם כן בעבודת השם. מה זאת אומרת? העולם הזה הגשמי, במבט הראשון של עובד השם, זה עולם מאיים. הנפש הבאמית, במבט הראשון של עובד השם, זה נפש מאיימת. למה? כי עובד השם מחפש את השם, ומה הנפש הבאמית באה להציע? עולם הזה, מה זה עולם הזה? ישות, נפש הבאמית בבסיס שלה היא ישות, ולי יורי ואני עשיתיני, כמו שמדובר בפרשות השבוע האלה, הישות והגאווה והרגשת המציאות והרגשת הישות והאגו. נקודת האגו זה הנקודה שהכי מנגדת לאלוקות, כי האלוקות אומרת, אין אגו, יש רק השם. ומה הנפש הבאמית אומרת? יש אגו. ולכן אלוקות עם נפש הבאמית, שזה דרך אגב, זה משם מגיע כל היצר הרע, כל היצר הרע וכל הטייבס וכל הדברים נובעים מאותה נקודה של אגו, של מציאות, של אני רוצה להרגיש את עצמי. עכשיו, כל העניין הזה של אלוקות מול אגו, זה כל המלחמה שיש. ומתי יש שלום ביניהם? הנקודה העמוקה שחסידות באה להגיד, זה שבאי האמת. זה האמת. וזה האוצר. יש לנו אוצר שאנחנו לא מודעים לו. אתה יודע מהו האוצר? כשאתה מדבר בדרגות אלוקיות, אז באמת הנפש הבאמית היא מנגדת אליהם. אבל יש אוצר, שזה הקדוש ברוך הוא עצמו, זה גילוי עצמותו ומהותו. ברגע שאתה מגלה את עצמותו ומהותו, אנחנו מבינים דבר כזה. מה אנחנו מבינים? שכמו שכתוב בתניה, באיגרת כ', באיגרת הקודש כ', הוא אומר כך, אחד הדברים הכי מהפכניים, שכמו זה כתוב בתניה, זה הנקודה הזאת. הוא אומר, אתה יודע מה הסיבה שהעולם הזה הגשמי, הנפש הבאמית, והעולם הזה מרגיש את עצמו למציאות? מרגיש את עצמו ליש? אתה יודע מה הסיבה באמת? כי בגלל שדווקא הגשמיות והנפש הבאמית היא קשורה עם העצמות. ומכיוון שעצמות, הקדוש ברוך הוא שיא המציאות, הוא מציאותו מעצמותו. הקדוש ברוך הוא, זה אולי אנשים קצת קשה להגיד את זה, אבל זה בית העניין. הקדוש ברוך הוא האגו הכי גדול שיש, וזה אגו מתוקן. למה אגו זה בעיה? אגו זה בעיה כי זה שקר, כי זה לא אמיתי. כי הקדוש ברוך הוא זה האמת, ואתה, האגו שלך זה שקר. אבל הקדוש ברוך הוא המציאות האמיתית, אז זה אגו מתוקן. והקדוש ברוך הוא שיא האגו. אין שום דבר חוץ מהשם, יש רק השם. הקדוש ברוך הוא, הגיא והגדולה לך אלוהים, בדיוק. אז הוא אומר לך ככה, בכל העולמות יש ביטוי. בעולם הזה הגשמי, ובנפש הבאמית, יש תחושה של גאווה או תחושה של ישות. הוא אומר, אתה יודע למה? אתה חושב שזה בגלל שהוא בן, זה בגלל שהוא בעצם קשור
לעצמותו ומהותו. ומכיוון שהוא קשור לעצמותו ומהותו, לכן הוא מרגיש את הישות. כי משם, כי זה מאוד פועם בו. יפה, השתקפות של העצמות. אז בעצם, אז עכשיו, בוא ניקח את הנקודה הזאת וננסה להוריד אותה לחיי היום-יום. אם מגיע אליך הנפש הבאמית, עם איזשהו הרגשת ישות, הרגשת מציאות, באינסטינקט הראשון אתה נחרד, אתה עומד על הרגליים האחוריות. מה זה הנפש הבאמית מגיעה לי עם הישות שלה, עם הגאווה שלה, והיא רוצה להפיל אותי, אני אלחם בה בכל הזה. אבל אז הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את האוצר, שהאוצר זה בעצם לגלות לנו אלוקות של עצמו. והוא מגלה לך שבעצם זה שיש לנפש הבאמית כזה תחושה, זה לא בגלל שהיא רעה, זה בגלל שהיא קשורה עם עצמו. אז פתאום אתה אומר, רגע אחד. אז בעצם זה שאני מרגיש מציאות, זה בגלל קשור עם אלוקות, אז אני ואתה לא נלחמים. אז פתאום האדם קולט שהנפש אלוקית ונפש הבאמית לא נלחמים, הם באים מאותו מקום, והם צועדים לאותו כיוון. אז כבר אני השבטתי את האויב בלי לראות ירייה אחת. ברגע שאני אמרתי לנפש הבאמית, עכשיו זה בדיוק הנקודה, לגלות את האוצר, הפירוש הוא ללמוד חסידות, להבין את הנקודה שהישות והגייבה של נפש הבאמית היא לא מגיעה בגלל שהיא סתם ישות וגאווה, אלא בגלל שהיא קשורה לעצמותו יתברך. אז פתאום הנפש הבאמית היא פתאום מקבלת את הפרופורציה שלה, היא פתאום כבר לא, היא מרגישה, היא כבר לא אויב של הנפש אלוקית. אין יותר תאוות לעשות עבירות. רגע, בוא נראה עכשיו איך זה פרקטי. קודם כל נדבר את זה בתיאוריה, זה פרקטי. קודם כל בתיאוריה זה ככה מובן, זה הפירוש פדה בשלום נפשי. אתה הסרת את העוקץ מכל העניין, אז זה כבר, אז פתאום הנפש מרגישה שלא נלחמת עם נפש אלוקית. מה זה בפרקטיקה? זה פרקטיקה. פרקטיקה פשוטה. אתן לך דוגמה. ברגע שהאדם כל דבר שאדם נפגש איתו בעולם הזה, קח דוגמה פשוטה, שאתה נפגש עם בן אדם ברחוב, אפילו בן אדם זר, נתחיל עם בן אנשים זרים ואז זה יעבור גם אלינו. כשאתה רואה בן אדם זר ברחוב, שאתה מניח, אתה עושה לי קצת תפילין, ואתה רואה בן אדם צועק עליך ברחוב, והוא כולו אש מתנגד. מה אנחנו כולנו מבינים? שזה שאתה כל כך מרגיש את הישות שלך, כל אחד מאיתנו יודע את זה בעצמו. זאת אומרת, מה שאני אומר עכשיו זה לא חידוש. כל אחד בעצם חש את זה בעצמו. כשאתה נפגש עם מישהו מצום שצועק עליך, אז אתה לא אומר, בוא נלחם בו, הוא כזה. אתה בעצם קולט, שורות טובות, שורות ונחמות. אתה בעצם קולט שזה שהוא מתנגד, זה בגלל שהוא קשור עם אותו עצמות של מציאותו מעצמותו. אז אתה פתאום מסתכל עליו ואתה אומר, מה יש לי לשנוא אותו? מה לשנוא אותו? אתה אוהב אותו. אתה רואה שהתיאוריה יורדת לפרקטיקה ביום-יום. ביום-יום יורדת לפרקטיקה. זה פרקטיקה של התהפכה. אבל בשנייה הראשונה... כששאלנו... תמיד אתה מרגיש כזה מאוים. אז בשנייה השנייה, לא משנה. הנקודה היא שעכשיו זה מובן מה ששאלנו בהתחלה. אתה מדבר איתי על התהפכה? על איזה התהפכה אתה מדבר? אדוני, נכון שיש את ההתהפכה האולטימטיבית של הצדיק, שהוא הפך את כל מה שקשור אליו, הוא כבר צדיק. אבל העבודה של התקפיה והתהפכה קיימת אצלנו. התודעה. קיימת אצלנו, בפרקטיקה. אנחנו משתמשים בפרקטיקה של התהפכה ביום-יום. נכון. דוגמה במקצועים. כשאתה רואה בן אדם, היום כל חסיד חב"ד, שאל אותו, אבל הבן אדם הזה תראה איך הוא צועק עליך, מה אתה אומר? הוא צועק כי הוא חושב שהוא מתנגד, אבל בעצם הוא קשור עם אלוקות, וזה הכי מפריע לו כי הוא קשור עם זה. אז אתה פועל בפרקטיקה של התהפכה. אתה בעצם אומר שזה שיש לו ישות, זה לא בגלל שהוא באמת מתנגד, אלא הוא בעצם אלוקות. אז אתה מצליח לגלות בנקודה של ההתנגדות, את הנקודה של האלוקות. עכשיו תעבור מבן אדם מבחוץ, תעבור אליך בעצמך. פתאום שאתה מרגיש איזשהו רצון, נגיד עכשיו לאיזה טייבר, לאיזה... אז יש לך שתי פרקטיקות להזיז. או להתחיל להיבהל, ואז אתה התקפתי,
או לעשות איתפחה. מה פירוש איתפחה? אין בעיה. כמו שהבעל שם טוב אומר, רעבים, יש לך תאווה לאכול משהו. אז מה הבעל שם טוב אומר? רעבים גם צמאים, נפשם בהם תיגתם. אתה יודע שזה שהבן אדם רעב עכשיו, זה בגלל אלוקות. עכשיו אתה גם יכול ללכת לאכול. אם אצלך מונח העניין, שתסתכל על עצמך כמו שאתה מסתכל על בן אדם אחר במבצוע, נגיד. שזה שהוא צועק, זה בעצם מצד אלוקות. אז זה כבר לא מאיים. אם זה כבר לא מאיים, אז אתה גם כבר יכול לאכול. אז אתה כבר יכול לאכול. כי האוכל זה כבר לא יהיה טייבה, זה כבר יהיה הפך להיות איזשהו עניין אלוקי. זה לעבורות חמורות יותר מלאכול. לא מדבר על העברות. אתה לא יכול להפוך את זה, זה אסור בתכלית היסוד. אבל תראה, ברגע שאתה מתנהל בפרקטיקה הזאת, ברגע שאתה מתנהל בפרקטיקה, קדש עצמך ומותר לך, זה הפירוש קדש עצמך ומותר לך. קדש עצמך ומותר לך, שלא תאכל, כשמותר לך לאכול, אל תאכל סתם מצד נפש הבאמיס, תאכל מצד שזה אלוקות. זה הפירוש קדש עצמך ומותר לך. אולי זה יישמע חידוש לכמה וכמה אנשים, כי בפשט זה נשמע קדש עצמך ומותר לך, זה לריב, להילחם, לא לאכול. לא, זה התקפיה, אנחנו צריכים לעשות איתפחה. איתפחה זה מה שעושה דירה בתחתונים. איתפחה הפירוש, קדש עצמך ומותר לך, להכניס קדושה ומותר לך. מה הוא להכניס קדושה ומותר לך? איפה הגבול אתה כזה? איך אתה מזהה? האדם צריך באמת ללמוד חסידס, ולהתבונן, ולחיות את העניין, אבל זה הדרך, זה עבודת השם. קדש עצמך ומותר לך. ברושו, כשאתה עושה דברים שמותרים, לא באסור חלילה, לא באסור, בדברים האסורים, אבל אתה יודע מה, ברגע, הדברים האסורים מגיעים מרוב השתמשות במותר לך, בסוף מגיע גם איסור. אבל אם אני מוציא את העוקץ, מהמותר לך, אז אני כבר פתרתי חצי מהבעיה. אני מוציא את העוקץ מהמותר לך. בכל אופן, זה על רגל אחת העניין של התקפיה והתהפכה, שמגיעים על ידי האוצר, כמובן, זה הפירוש, האוצר הזה זה לימוד חסידס. צריך באמת ללמוד את העניין באופן מעמיק, ולהבין באמת, זה ללמוד את זה מכל הכיוונים, הרבי יש לו זה כמעט 40 מאמרי באתי לגני, כדי להבין את הנקודה, שאותה נקודת ישות היא בעצם אלוקות. זה לא מגיע נכון, זה לא מגיע מהרגל, זה לא מגיע בככה במשפט. ברגע שהאדם לומד ומעמיק בעניין הזה, זה הפירוש האוצר, שהשם נתן לנו. האוצר הזה נמצא בטניה, במאמרי חסידות, מאמרים של הרבי. כשאדם לומד את האוצר הזה, שהקדוש ברוך הוא גילה את הסוד, שאותה ישות מגיעה מהיש האמיתי או היש האמיתי, האדם לומד את זה, האדם משתמש באוצר הזה, הוא יכול לעשות התהפכה. ואז שהוא עושה את ההתהפכה, הוא עושה דירה בתחתונים. כי אז הוא נטרל את המלחמה, לא רק נטרל את המלחמה, הוא גילה שהכל זה אלוקות. הוא גילה שהכל זה אלוקות. זה הפירוש דירה בתחתונים. לחיים, לחיים. בשעה הקרובה יש לימוד באתי לגני פה.